איזה זד יפה עם אקרפוביץ', פשוט סימפוניה. ובכן חברים, היום יש לי שאלה בשבילכם. האם אתם יודעים למה אנחנו נוהגים או רוכבים או נוסעים בצד ימין של הכביש והתנועה הנגדית באה מצד שמאל, ולמה נגיד בבריטניה כל הדבר הזה קורה הפוך? ואפילו לחלק יותר חשוב, למה היפנים נוסעים כמו הבריטים, אם היפנים בשום שלב של ההיסטוריה מעולם לא היו תחת שליטה בריטית? מוזר, נכון? אני אומר, בוא נתחיל לרכב וננסה אותו לשאלה הזאת. מוכנים? מתחילים! ובכן, כדי להסביר לכם למה אנחנו נוהגים כמו שאנחנו נוהגים, אנחנו צריכים להסביר קודם כל למה הבריטים נוהגים כמו שהם נוהגים. כלומר, למה בעצם נוסעים בצד אחד של הכביש ולא בצד שני, ולמה כולם חייבים לנסוע באותו צד? מה יקרה אם כולנו נסע עכשיו עלינו? ובכן, אם כל אחד ייסע באיזה נתיב שבא לו, כלומר בכיוונים מהופכים, ואף אחד לא יגיד תנועה אחת באה מימין, תנועה אחת באה משמאל, אז נתרסק אחד בשני, וזה ידוע. אבל בעבר זה היה הרבה פחות מובן מאליו, כי בעבר לא היו מכוניות. אז מה היה לפני מכוניות? לפני מכוניות היה כרכרות, כרכרות עם סוסים וזה נחמד ויפה, אבל מה קרה לפני זה? לפני הכרכרות והסוסים היינו רוכבים רק על סוסים, בלי הכרכרות, וזו הייתה התקופה של האבירים. עכשיו, אבירים רוכבים על סוס, יפה, נחמד. אחר, מה שהיה קורה, רוב האבירים, בכללית, רוב האנשים היו אנשים ימניים, כלומר, היד הדומיננטית, היד החזקה, תהיה היד ימין, היד הזאתי. לכן, אם יד ימין היא יד החזקה לרוב, זאת אומרת שאת החרב של האביר נשים בצד שמאל. למה? כדי שכאשר אני רוכב על הסוס ואני רוצה לשלוף את חרבי, אני אקח את יד ימין, אפנה אותה לשמאל ואשלוף את החרב. אוקיי, אבל זה עדיין לא עונה על השאלה למה רוכבים בימין או בשמאל. ובכן, אבירים הם גברים, וגברים הם מלאי אגו, מלנדלפים של אגו, וכל פעם שחרב נוגעת בחרב שומעים כזה קלינג, והציל הזה של הקלינג של החרב בחרב יכול להיחשב בימי קדם כי בתור הזמנה לקרב. עכשיו, אם היינו רוכבים, אני הפרש, אני עם הסוס, ואני רוכב בצד ימין של הכביש, ומולי בא פרש אחר מצד שמאל, ואנחנו עוברים מאוד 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 קרוב אחד לשני, יכול בטעות, בטעות חס וחלילה, לקרות מצב שהחרב שבצד שמאל שלי תפגוש את החרב שבצד שמאל שלו, וזה יהיה הזמנה לדו-קרב, אבל בכלל לא התכוונתי לריב עם האביר שבא מולי. אז הבריטים, שהיו, הציעו את כל מסעות הצלב שלהם, והם היו אבירים על סוסים, אמרו, אבירים ירכבו על הסוס מצד שמאל. כי אז אין שום סכנה שאם יבוא מולי אביר אחר, אנחנו בטעות נצליב חרבות ויהיה דו-קרב. אוקיי, אז אנחנו יודעים למה הבריטים רוכבים, נוהגים בצד שמאל. כי זה היה שריד מתקופת האבירים, מתקופת מסעות הצלב שהיה להם לפני מלנדלפים שנה. אבל למה כל השאר נוסעים נגיד בצד ימין? למה אנחנו בישראל נוסעים בצד ימין? ובכן, יש לזה שני מקורות. המקור הראשון אומר ככה, אחרי שהיו אבירים וסוסים, התחילו לבוא העגלות והסוסים. ועגלה עם סוס, אם בטח ראיתם בסרטים, יש בן אדם שיושב על כרכרה, או העגלה, לא משנה בדיוק, והוא מחזיק שוט. וכמו בתקופת האבירים, את השוט הוא מחזיק ביד ימין. עכשיו, כדי שאני אוכל להגיע עם השוט שלי לכל אחד ואחד מהסוצים שניצא לפניי, אני צריך לשבת בצד שמאל של הכרכרה. כי תחשבו, אם היד שלי היא יד ימין, ואני רוצה לפגוע בסוס שמולי, אז אוקיי, זה קל, נושא אחד. והסוס שמאחוריו, שתיים. והסוס שלידו, שלוש. והסוס שלפניו, ארבע. מצוין. אבל אם הייתי חס וחלילה, בטעות, יושב בצד הימיני של הכרכרה, והיד של השוט היא יד ימין, זה אומר שהסוס שפה מולי קל, אבל הסוס ששם, זה יהיה בהצלבה, וזה פשוט לא נוח. לכן, בתקופת הכרכרות, כולם החליטו לשבת בצד שמאל של הכרכרה, כדי שהיד דומיננטית, יד ימין, תוכל להצליף בכל הסוסים שלפניהם. אוקיי, ואז מה? ואז לקחו את הכרכרה, הורידו את הסוס, הוסיפו מנוע, איך זה נקרא מכונית? לקחו מכוניות,
הישיבה נשארה אותה ישיבה. היום במכונית, מי שנוסע פה בתא הנהג, אין לו שום סיבה בעולם להצליף באף סוס. אבל עוד אני יושב בצד שמאל של הרכב. למה? כי ככה זה היה בעבר. תיאוריה נוספת אומרת שהבריטים שלטו על כולם, נכון? הייתה את האימפריה הבריטית, מסעות הצלב, יפה ונחמד. ואחר, אני לא מדבר איתכם על התקופה שהבריטים שלטו פה בארץ, אני מדבר איתכם ממש ממש לפני זה. אז אחרי שהם שלטו והאימפריה הבריטית טיפה ירדה מגודלם, התחילו כל שאר המושבות. לדוגמה האמריקאים. והאמריקאים אמרו, אנחנו לא בריטים, אנחנו אמריקאים, אנחנו עם שונה לחלוטין. אז הם עשו להם דווקא. ואמרו, אם הבריטים מצד שמאל, אנחנו מצד ימין, למה ככה? כי אנחנו עושים להם דווקא. וזה קונספירציה שנייה. למה אנחנו נוסעים בצד ימין של הכביש או בצד שמאל של הכביש, ולמה הרכב, הנהג בצד ימין ושמאל ואמצע ו... הבנתם את הרעיון. אוקיי, אז נשארנו עם שאלה אחת. מה קורה עם היפנים? היפנים מעולם לא היו תחת שלטון בריטי, ואם תסתכלו בספרי ההיסטוריה, כרכרות לא היו תחום כזה חזק ביפן. לפחות לא כמו אצל האירופאים או כמו אצל הבריטים או האנגלים כמו שקראו להם אז. אז אם ככה, למה ביפן נוסעים בצד שמאל? אוטובוס, אני פה, בוא לא להתמזג בנתיבים, ואני יושב בנתיב שלי ואתה תהיה בנתיב שלך, כי אתה אוטובוס ואתה תכאיב לי. מצוין. ובכן, היפנים גם התחילו כמו הבריטים, של הבריטים היו את הסוסים ואת הפרשים ואת האבירים, ליפנים היה את הסמוראים, וגם משם העיקרון נשמר. ואז היפנים אמרו, בתקופת 1800 נראה לי זה היה פלוס מינוס, אמרו, בא לנו רכבת, אנחנו יפנים, אנחנו רוצים רכבת. אז הם ביקשו עזרה מכל מיני אנשים, הם ביקשו עזרה מהצרפתים, הם ביקשו עזרה מהבריטים, הם ביקשו עזרה מהאמריקאים. וכל אחד יצא להם כל מיני הצעות. אבל בסופו של דבר, ההצעה שזכתה, היא הייתה הצעה של הבריטים. וכך יצא שהבריטים מעולם לא שלטו על היפנים, אבל בגלל שהיה בין את אותם מקורות, את מקור הסוס והפרש או אביר בצד אחד והסמוראי בצד שני, בגלל שהבריטים אמנם לא כבשו את היפנים, אבל הם עזרו להם עם הרכבות, וכידוע היפנים אוהבים רכבות. אני הייתי ביפן כשהייתי בן 13 בערך, ויש להם רכבת שנקראת שינקנסן. שינקנסן, רכבת הקליע, רכבת מטורפת. אז בקיצור, היפנים אוהבים רכבות, והם פשוט ביקשו את זה מהבריטים, והבריטים היו בזמן הנכון במקום הנכון, וככה נוצרה ההשפעה הבריטית על מקום כל כך מרוחק כמו יפן. אז מה אתם אומרים? נהנתם לשמוע את הדברים האלה? עכשיו אני יודע מה חלקכם יגידו. חלקכם יגידו, הרבה יותר קל לשאול את גוגל, וזה לא ממש קל לעשות את זה, פשוט לוחצים על הכפתור פה בכסדה ועושים... אוקיי, גוגל. Why does Japanese drive on the right side of the road? Sorry, I don't know how to help with that yet. ואז גוגל יגידו לך, sorry, I don't know how to help you with that. כי חרה על גוגל. טוב, נו. בכל מקרה, אני מאוד מקווה שנהנתם לשמוע את הפאן פקט האלה. תגידו לי למטה בתגובות, האם אתם רוצים שאני אעשה עוד דברים כאלה בעתיד? נראה לי דווקא די נחמד, כזה עובדות קטנות ונחמדות על למה זה ולמה פה ולמה שם ולמה כל מיני דברים קורים, דברים שאנחנו לא בהכרח חושבים עליהם, אבל כשאנחנו משקיעים טיפה מחשבה אנחנו מגלים שזה די מעניין, לפחות לפי דעתי. רגע, hold your horses. אם אתם חושבים שפה נגמר הסרטון, אתם לגמרי טועים. דיברנו היום על בריטים ואמריקאים ויפנים ומלא מלא ארצות, אבל בואו נוסיף עוד ארץ אחת לתערובת, גרמניה. מה הקשר גרמניה? ובכן, אני בגרמניה בשבוע הבא. רגע, אם אתה נוסע לגרמניה, אז מה יקרה עם הסרטון? הרי אוקיי, עכשיו סרטון, מה יקרה עם הסרטון הבא אחריו? אז אל תדאגו, אני מכין לכם וואחד של סרטון. אני מקבל מלא הודעות בתגובות שאני צריך לעשות סרטונים יותר ארוכים, ולפעמים סרטון של 15-20 דקות לא מספיק. ובכן, יצאתי לשטח, רחבתי שטח, אני לא רוצה לעשות לכם יותר מדי ספוילרים, אבל בוא נגיד את זה ככה, זה וואחד של סרטון. אז למה אני אספר לכם בעצם מה הסרטון הבא שהולך להיות? כי פה אני צריך את העזרה שלכם. עזרה שלכם, הנה, הצבעתי אפילו עם עצמה. מה אני זאת אומרת, אני צריך את העזרה שלכם? זה הולך להיות סרטון ארוך, ממש ארוך, כן, נשבע לכם איזה 40 דקות בערך, לא צחוק. עכשיו, אני רוצה להוסיף איזה מוזיקה מגניבה לסרטון.
אז אשמח לשמוע מכם איזה מוזיקה אתם חושבים שתתאים לסרטון. באמת, כאילו, אתם יכולים להציע כל מוזיקה שבא לכם, אבל בתנאי אחד, היא חייבת להיות בלי זכויות יוצרים, כי פשוט אסור לי לגנוב מוזיקה, וזה די הגיוני בסך הכל. אז אם אתם תרצו לראות עוד סרטונים מהסוג הזה של עובדות קצרות ונחמדות על הכל בעצם, תכתבו לי למטה בתגובות. אם יש לכם רעיון למוזיקה שיכולה להתאים לסרטון ממש ארוך ומגניב, או אפילו מלא מוזיקות קצרות כאלה, כל עוד בלי זכויות יוצרים, אז גם בזה, תכתבו לי למטה בתגובות. ובגדול, נראה לי שזהו. אז עד לפעם הבאה, אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ואנחנו פה בתל אביב, וניפגש בפעם אחרת, אז יאגס!